תבינו שמגיע לנו כל הטוב הזה. מה זאת אומרת? אנחנו פה, אנחנו מקדישים מזמננו. אנחנו הבאנו את דיוויד עזרן, זה מה שעשינו טוב כנראה. בדיוק, שלום. דוד עזרן. אתם תהיו ילדים טובים בחופש הגדול, ואתם תתאפקו, כי אנחנו לא מתחילים עם העוגיות. לא, קודם צהריים. קודם ארוחה. אחר כך קינוח. אחר כך קינוח, בדיוק. נכון. מה אתם רואים? אני מלמד את זה בבית, ואני נאה דורש, נאה מקיים. נאה מרייר. יש קיבה נפרדת לקינוח. כן. וזה החלק הכי טוב בארוחה, אבל אתם תחכו, ילדים. בסדר, למרות שזה גלידה, אבל סבבה. אפילו גלידה ללא גלוטן הבאתי כאן לילד. נפלא. תכף כל הפרטים, זה היה רק טיזר. עכשיו אנחנו נכנסים אל תוך מנהרת הזמן, וחוזרים אחורה בסך הכל 80 שנים. כך נראו הקייטנות בארץ הקודש בשנת 1945. אנחנו נראה גם קייטנה בירושלים וגם בתל אביב, אוקיי? מעין בליל כזה של סרטונים. עכשיו, איך אנחנו מבינים מה תל אביב, מה ירושלים? כאן זה תל אביב, נכון? אנחנו רואים ילדים רצים על חוף הים. היינו עולים על זה. עכשיו רגע. זה תל אביב ולא ירושלים. אולי בהמשך אנחנו נראה מדריך שמחזיק צינור ומשקה את הילדים מלמעלה. הנה, בטח. זה ירושלים. זה הים בירושלים. יום המים שלו. לגמרי. אין לנו הרבה פרטים על מה שאנחנו רואים. אנחנו כן יכולים לומר תודה לארכיון המדינה וארכיון הסרטים הישראלי בסינמטק ירושלים, שכהרגלנו בקודש, יש לומר בשבועות האחרונים. המון ילדים. איזה הור אדירי. המון ילדים. המון ילדים בקייטנה. מדינה לא הייתה כאן בשנת 1945, אבל המון ילדים חיכו להקמתה של המדינה, והם גם בהמשך ירקדו כאן אור המעגלים, יעשו מעין חזרות לקראת 1948. ככה חגגו פעם ילדי ישראל את קייטנות הקיץ שלהם. את לעשות גשר ושעוברים מתחת הילדים שלי עושים גם היום. נכון, נכון, כן. והאופנה הנהדרת, יש שם בגדי ים עם כאלה חגורות לבנות. תקשיבו, מה שקורה בארכיון הסרטים הישראלים זה באמת כל כך מרתק. אני השבוע מצאתי את עצמי ממש מגגל ארכיון הסרטים הישראלי, נכנסתי. יש פלטפורמה כמו VOD ללא כל עלות. אנחנו ככה, הם ממקדים את הבקשה שלנו עם מנוע חיפוש כזה. נותנים להם תרופה מאותה כפית או משהו, או לא יודע מה נתנו להם, אבל זה מאותה כפית. אני לא יודע אם מדובר בתרופה, כן, אבל אותה כפית, לגמרי. גם אותו חדר שינה. הנה, הם מאולפים. הילדים לנים, כן. היא עבדה עלינו שהיא ישנה, ראיתי כמה. והיא שחקנית לא כל כך מוכשרת, הילדה הזאת, נכון? הילדים ישנו שנץ. לגמרי. זה כמעט תמונת וואטסאפ של פעם. לגמרי. אני אוהב את זה, דיוויד. בוא נעשה תוכנית רק על זה. נכון, הארכיון זוכר, או לפתוח כל פינה עם קטע ארכיוני נהדר. תקשיבו, הקטעים האלה היו זרוקים על רצפת הארכיון בתוך קופסאות אלומיניום, עד שלפני כמה שנים מחליטים לעשות תהליך דיגיטציה מרשים, והיום כל אחד יכול לצרוך את זה ללא כל עלות. גם האיכות ממש טובה. נכון, נכון. עכשיו, כאן לא היה סאונד, אבל יש גם קטעים כמובן עם סאונד ועם קריינים מרשימים, עם רש בעין. רש! חלק עם קול גבוה, חלק עם קול נמוך, וזה נהדר. טוב, פסטיבל הקולנוע, לא, פסטיבל הקומדיה הישראלי, עכשיו אני לוקח אתכם לשם, הוא מתקיים בירושלים, על שמו של אפרים קישון, כמובן, הסאטיריקן הישראלי הגדול. אז מתקיים פסטיבל שכל כולו הומור וקומדיה בירושלים, במספר מוקדים. המוקד העיקרי הוא תיאטרון האינקובטור, אבל יש גם אירועים ללא כל עלות, ואנחנו כאן התכנסנו כאן הבוקר בין היתר גם לדבר על זה, על אירועים ללא עלות, במתחם פלנט בירושלים. זה קולנוע פלנט בעצם בירושלים, שם מתקיימים המון אירועים ללא עלות, למשל כל יום, היום, מחר, גם בחמישי, ב3 בצהריים יש ליצנים, ויש ג'אגלינג, ויש סדנאות יצירה. בשעה 5, גם היום, גם מחר, גם בחמישי, בפלנט ירושלים יש ממש מופע. אז היום 2 ליצנים רפואיים כאלה מצחיקים את הילדים, מחר דוקטור מולקולה, ובחמישי, ב5 אחר הצהריים, מופע קרקס בשם על גלגל אחד, שאנחנו יכולים להבין לבד מה הולך להיות שם ביום חמישי. אז מה שאני מציע בשלב הזה, זה להיכנס לאתר של פסטיבל הקומדיה הישראלי, שם נמצאים כל הפרטים בנוגע לכל האירועים, יש 60 אירועים, הכל סביב הומור וקומדיה. כאילו יש סטנדאפ, ויש הצגות, ויש סרטים גם כן, סרטי קומדיה. ללא עלות? לא, אז זהו. תשלום סמלי? תשלום נקודה? זהו, 60 אירועי קיץ, חלקם בתשלום. כל מה שציינתי עכשיו בפלנט ללא כל עלות, פשוט להגיע לענות עם הילדים. אוקיי, ילדים, הגענו... יאי, עוגיות וגלידה. אוקיי, ילדים. כן, הגענו לך. לעלות לאוטובוס ולעשות את עצמכם ישנים. אנחנו נתחיל עם העוגיות, ותכף תבינו לאן אני חותר, בסדר? כן. עוגיות מבית היוצר של איי קוקי, באר שבע. שכונה ב' באר שבע, אוקיי? יש גם שכונה ד' שעם השנים עוברת מתיחת פנים. בכלל, השכונות בבאר שבע בשנים האחרונות עוברות מתיחת פנים. כשאני אומר שכונה ד', לצורך הדוגמה, זהבה בן נולדה שם בשנים שהשכונה ידעה
ידע אלימות, ידע פשע, ידע שנים קשות. בשנים האחרונות עושים מעין מתיחת פנים לשכונות האלה. היי קוקי, אחד מהעסקים הראשונים שנפתחו לפני 5 שנים, בשכונה ב', באר שבע. כאן בתוכנית הבוקר היינו הראשונים לדבר על היי קוקי, היום לפני 5 שנים. מה אתה סך? הם נהיו מעצמה. אתה רואה? הם הובילו אחריהם שורה של ברים. יש סצנה לילית באר שבעית מדהימה, אוקיי? ועכשיו בעצם קוראים לאנשים להגיע לסיורי לילה בבאר שבע, להכיר את הקולינריה, את העוגיות, את הברים המרשימים. אין כמו לאכול עוגיות באמצע הלילה. אין גם מקום, סולד אאוט, כל הסיורים, אין לי מה לעשות כאן יחסי ציבור. עד סוף אוגוסט אי אפשר להירשם. בסדר, יש גם ספטמבר, כך אומרים. יש ספטמבר, נכון, ועתידים לפתוח סיורים נוספים. יש חברה בשם יעדים, והחברה הזאת שמה לעצמה לפתח את באר שבע עסקית, בטח ובטח בתקופה הזאת, אחרי עם כלבי, מה שעברה העיר. אנחנו לא צריכים להרחיב בעניין הזה, אז מניעים מחדש את הכלכלה הישראלית. היי קוקי, עסק של אבי וחן, הם זוג, מעשה ידיהם להתפאר לגמרי. יש להם בחנות למעלה מ-30 סוגי קוקיז, 30 סוגי מילואים, טעמים שונים, הכל מושחת לגמרי. הם גם מייצרים בעצמם את הגלידות, הגלידה היא אמריקאית. לא הספרים, וואו, לא ספרי הנהלת חשבונות שלהם. פספסתם מה שקרה פה. מה, השוקולד נזל לך למטה? שפתחתי את זה ממש מול המצלמה. אז יש גם גלידות. אלעד, יש פה גלידה ללא גלוטן אם בא לך. אתה יותר מאשר מוזמן. הם עושים פרצלים וקרפים ופרלינים, ויש להם אשכרה חנות קטנה ומטריפה, אומרים. אז ממש by the book. אתם מגיעים לשכונה ב' באר שבע, אתם מגיעים לבניין. דמיינו בניין מגורים ישן, שנותיה הראשונות של מדינת ישראל, שמתחת יש חנות קטנה ומטריפה שקוראים לה היי קוקי. אז הבוקר זה הגיע לכאן מבאר שבע, אנחנו מודים גם לאבי, גם לכן, ומאחלים המון הצלחה. תודה. ואתם שם שרוצים להכיר את הסצנה הלילית של באר שבע, יותר מאשר מוזמנים, לא באוגוסט, כי אין מקום באוגוסט, אוגוסטוס. ישתלט על אוגוסט, אבל ספטמבר ייפתחו סיורים נוספים, ואתם יותר מאשר מוזמנים. נגמר לנו הזמן. נגמר או שאנחנו, יש לך, עזוב, השעון הוא בשביל, צלצול הוא בשבילי, ולירדן יש עיניים בגב. כי באוזנייה ראש עיריית תל אביב שאומר, רגע, אתה מדבר על הסיורים בבאר שבע ולא מזכיר את הסיורים אצלי בעיר. לעיריית תל אביב יש חברת תיירות בשם עולם, איך זה נקרא? עיר עולם בתיירות. כמו תאגיד תיירות כזה קטן, ועושים סיורים מרשימים. אחד מהסיורים יצא ביום חמישי הקרוב, יש עדיין מקומות, בשעה 8 בערב, שימו לב לאן, לרחוב אבן גבירול, הרחוב הפך להיות שורה של המבורגרים, אוקיי? זאת אומרת, מעצמת המבורגר באבן גבירול, והסיור הזה בעצם מתחכה אחר הקציצה המושלמת. עוברים ממש בין ההמבורגריות, זה סיור המבורגרים. לגמרי, זה הרעיון של הסיור הזה, והוא ביום חמישי הקרוב יוצא לדרך בתל אביב. כל הפרטים באתר של עיריית תל אביב, גם על הסיור הזה, גם על סיורים נוספים. יש סיורים גם במושבה הגרמנית בחיפה. הסיורים במושבה הגרמנית בחיפה... הוא לא מקפח אף עיר. כן, בדיוק, יונה יהב, ראש העיר של חיפה. מה עם פתח תקווה? פתח תקווה. רמי עדיין לא עלה, ראש העיר, רמי, נכון? הוא לא עלה לקו, טענו את רמי על הקו. אבל בחיפה, תקשיבו, יש סיורים תיאטרליים, הם ממש משוחקים, והם מחזירים אחורה לתקופת הטמפלרים. המושבה הגרמנית, היא נבנתה על ידי הטמפלרים, אותם גרמנים שבאו לכאן לפני 160 שנים, הם בנו גם את שרונה, אגב, הטמפלרים, וגם את בית לחם הגלילית. הם בנו, ועכשיו מספרים את הסיפור שלהם במושבה הגרמנית בחיפה, דרך סיור תיאטרלי מומחז על ידי שחקנים מרשימים, שככה לגמרי מגדילים את האווירה, והכינוח של הסיור הזה הוא מוזיאון העיר חיפה שחוגג השנה 25 שנים, ויש שם גם כן תערוכה על הטמפלרים, אז זה מתכתב לחלוטין, זאת אומרת, התערוכה במוזיאון עם הסיורים שיוצאים, אגב, יש סיורים היום, שני סיורים, תרשמו לעצמכם, 5 אחר הצהריים וגם 6:15, וגם מחר יום רביעי 2 סיורים, 5 אחר הצהריים, 6:15. איך אתה זוכר את הכל בעל פה, כולל השעות? איש רציני, שמחזיק את פינת התיירות בתוכנית הבוקר כבר 7 שנים, אחרת הוא לא היה כאן אם הוא לא זוכר את כל הפרטים האלה. תודה, דיוויד, 7 שנים טובות, אגב. רוביק, רון, יונה ואולי רמי. לכל ראשי הערים שאותתו לי באוזנייה לא קיימת באמת אצלי. פעם הבאה כל הערים שפסחת עליהן. והרשימה ארוכה. תודה רבה.